טוב. הבן אדם צריך לעשות לו נפתלין באוכל. אפשר ככה. מה זה נפתלין? אני מתקשר 106 עכשיו, תובעים אותו. לא, באמת. אני חשבתי רק עכשיו יצא כיפור מעל, זה כמו שופר האלה. מה זה שופר? שברים. תגיע. לא אחי, יש לו ריח? בן אדם מת. הוא הולך בבית קברות, הם קמים. בוא'נה, אתה מבט. תקשיב טוב, אם אני שם לך את זה, מטפטף לך בתחת, זה נתלע. גולן, רק תשים לב שאתה משקה בתוך הכוס ולא מחוץ. תראה כמה אני מדויק. יוסי, מי שותה את זה? איזה אומנות. אתה רוצה להסתלבט על הטלפון שלך עכשיו? דור מינוס 3.5. אתה יכול לשלוח לי שיר בבלוטות'? נראה לי אתה דם שם פה סנק. אין בזה סטייק אפילו. לא המציאו את הסנק שהמציאו את הטלפון. תראה את הטלפון מכוער, מה זה? חוץ מהתמונה פה. זה טלפון טוב אבל. אתה רואה? לא קורה כלום. תראו, בלי סוללה ועדיין דלוק. בוא תסתכלתי. יש לו סוללת גיבוי. תקשיב טוב, זה טלפון שאני מטיל עם מצבר. יכול להטיל אותו בפרקט. מה עובר עליך? איזה טלפון, מה? תמיד, יאללה, מנהל סניף של שלמה סיקס, תראה את הטלפון. תמיד כן. אני החברה שעדיין יש לו התחייבות לשנתיים בטלפון הזה. אפילו בארכיון של לא, התקשרתי להחליף את הטלפון, הוא אומר, יש לי התחייבות של שנתיים. מי לקח את הטלפון הזה בשנה? אני רוצה להבין, מי סגר את העסקה? לא, באמת, מה זה הטלפון? וואו. מרסס את תשובה. אני צריכה ללכת למסכת אבא, זה צו 8, זה קריאת... תביא, שעה, אני מחפש שיקס. כולה קיבלת את שופון, מה קרה? שופון? שופון? הנה, יוסי. אל תדליק. אל תדליק. אולי אם אתה מדליק לו... לא, הנה, האדום הזה. לא, תדליק את המאוורר, למה אתה ככה? אל תדליק, אתה רוצה אני אדליק לך, בואי נע. למה? כי אשתך לא מסכימה. הדלקתי כבר 200 לא נורא. היא רוצה מאש לאש, תעשה מאש לאש. תביא, יש שוב תקעת שם, אני רק הולך לשם. אתה רוצה לפיד? בוא אני אעשה לך בוא. לפיד זה לביור זה. הוא תקע אחד באוטו, אבל... לא, באמת, זה באמת היה מוגזם. זה נראה לי שאמרת אותו לפחות זה? 3 שבועות, אחי. קטנה, קטנה. מה אתה דפוק? תקשיב, חזרנו מטבריה. תקשיב טוב. מקדולנד. זה באמת היה בלי ריח, בלי כלום, רק רעש. לא הבנתי למה אתה קורא לו מקדונלד. בגלל אלפא. על הגבה. בגלל אלפא. לא בגלל הגבה. שהם הכירו, בדיוק הייתה את הפרסומת של אני הולך על גחלים, אז הוא בדיוק שאל אותו, הסבא של הסבא שלך הלך על גחלים. בסדר, מה קורה, אחי? לא, אתה לא זוכר. בגלל אלפא אני קורא לו ההוא בגלל. של האבא של הבבא של הסבא של הסבא? בדיוק. תגיד לי, אתה מקבל פיצויים מהמדינה? לא, ואתה? אבל יש לך את כל אם הנתונים. הייתי מקבל פיצויים מהמדינה, הייתי יושב איתך פה? בוא קח פיצויים רק תלך. תביא. כמה אתה רוצה? 7 שקל זה מה 7 שתקבל. שקל פיצויים? לא יודע למה, רק ישר שמתי לב שיש לך משפחה. באמת, אני לא שמתי לב. הוא אף פעם לא שם אותם על העיניים, תמיד שמים על הראש. לא, הוא צריך לעשות את המפרץ. שים אותו רגע לראות, אתה רואה טוב? וואי, זה הדשה שלך, אתה יכול לראות אנשים באטלס. פעם שנייה, אחי. לא, בסדר, טוב. התחלת להצחיק, זה טוב. זה מסתיר לך את האצבע העיניים של הגבות, אבל בסדר. בוא'נה, אתה מדבר עם החולצה של כאפה? מי הגבר, מי האישה? מי הגבר, מי האישה? גבר בוא, וגבר. אתה עם המשקפיים של ספידו, בואי נע. אני יש לי תשובה. אתה רק האיש היחידי הולך עם משקפיים בנקודת חן של ההודים פה. יש לי תשובה. מה זה הדבר הזה? אני יכול להבין? כשהייתם ביחד, מי היה הגבר ומי האישה? אתה כל כך סקרן לדעת, אני אתן לך אותו בסוף. ברור שאני סקרן לדעת. אני רוצה לדעת מי מכם נשאר רק עם הפה אני פתוח. צריך לתת כף כדי להיכנס בגל השני. לא, מי מכם נשאר עם הפה ככה... בוא, אני יכול להגיד לך משהו. תן לי כף בגב ולי גם כף בגב. מי שמקים נוצות, תחשב לי. האמת שגולן מגיע ככה בזמן. בוא נסתכל. גע. באמצע השלוק של כל לך אף.
נולדו לו הרצות בעלה. ספרו לאף אחד. אני חלום שלי לראות אותך עם בזו. עם טלטלים שלה. עם טלטלים שלה על הראש שלך. בדרך אתה תיראה. לא, אבל אתה יודע מה, אני שמתי מי שם זועבי? מי שם זועבי? לא, באמת, תסתכל, פה יש לו שיער, יש לו כאן שיער מקדימה, אבל פה באמצע פתאום אין לו שיער, כאילו כמו צלחת חומוס, זו קרה לו. אלפרד! זה אגדה, אומר. רגע, שימי את השיער שלך עליו. רגע, עצור. תן לי על כוס. כוס. יש. תן לו. הנה, יש, ההוא תה שותה. זה לא תה. סתם. ככה תן הוא לבן אדם לשתות. מה אתה רוצה? אני מצלם פה. זה הכוס הראשונה שלו. הכוס הראשונה, אתה מבין? כסוכת. שמע, זה מספר אחד. כן, אנחנו נפתח צ'יק שק 2. הוא לא זז, אחי, אתה לא צריך זרוע. מי זה? זה? הוא לא זז, אחי, הוא טק ככה. אחי, זה כמו מנוף, איך קוראים לזה? לזה שבאירועים. רחפת. רחפת, בדיוק. נתן לי אחי. יש לי חדר מסודר, אתם יכולים... יש לו יד ככה. לאילן יש יד ככה. אחרי 5 שעות שהוא רק שף, לא יישאר לו יד ככה בלי לתפוס. הוא לוחץ יד לחזר במתפסת עד לפה. זה לא שיש לו שריר, לתפוס לו היד. היום כן. וואלה, אני חייב לציין, באמת סוף סוף הצחק לימודי. אתה לא תסתכל, אתה לא הצחקת. אני לא מצליחה לעבור, גיים אובר. כי את לא מגיעה למטרה. תדליק את המאוורר, חם לי, אני מזיע בתמרוק. אשתך קר, בגלל זה חיביתי. תדליק אותו אל אלינו. תדאג, לאשתו יש פרווה. לא, לאשתך לא. אשתי לא קר. בטח, עם קרדיגן. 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 הוא יצא רגע הומו. מתי? יוס. אני רוצה לצבור כמה יוס. שיותר אתה דואג לנו למוזיקה ברקע? לא, כאילו, יישם בראש עכשיו או אחר כך? בחייאת, יוס עופר לוי. אין להם איזה שיר רומנטי ככה. בסוף שבוע, באופן קבוע, החבר'ה מתיישבים. בבקשה, אתה מתיישב. אתה דופק ינשוף, אתה שורף פה את כל הזה. דפקת אחת בדרך לאילת, חיבית את האוטו. דיזל. אבל מי הבן אדם היחיד שגרם לגולן לרוץ מהאוטו? לא, זה הפסון שלך, אחי. ג'וק, זה לא בן אדם, זה ג'וק. זה לא ג'וק, זה אני. לא, דפק לי אחת באוטו. תקשיב, אמרתי לך, זה חלש היום. שהייתי באילת. אני שמתי לגולן יום אחד. אני רוצה להביא את ה... הבן אדם רץ מהאוטו. אחי, אני נוסע בבלפור להביא שתייה, אני והוא נוסעים להביא שתייה. פה בבלפור, איך שנסענו, איפה שהבנק, הוא דפק אחת פה בצומת. דפק אחת, לא עובר 30 שניות, אני מרגיש את האוטו מקרטע. אחי, אתה יודע מה זה ריח? ריח של גופה. גופה של תקנות. איזה ריח, אתה יודע איזה ריח, דני? תקשיב טוב, תקשיב, דני, תקשיב טוב. תקשיב, שפך הירקון, טהור. יצאתי מהאוטו, לא יכולתי, הריח נדפק לי בכיסאות, אחי. נדפק לי בכיסאות. מסכן אחמד, לפני פיתחת אותו היה צריך לדפק בכיסאות. פיתרת אותו? ברעיון לעבודה אמרתי לו תקשיב. חלק מהמטרות. אל תשלוף את האוטו. לא, הוא שטף את האוטו, הוא מסכן ירד גשם. אבל היום לא היה לי זמן. תקשיב, הסיגריה כבר דלוקה. אל תעשה לי ככה. הכל מתועד. הוא שעה מנסה להדליק סיגריה והסיגריה דלוקה. אני נתתי קוסיקה. הוא אמר מעצבנים. לא, זה... לא, אלי שישבנו קודם... בוא נעשה איזה קרית, אני מרגיש כאילו שבא לגנית. קודם, נסענו לאילת, כל הדרך, הוא ככה, 80 במצפה, נוסע 80. מי אתה נוסע 80? אתה גם מטורף. אחי, הבן אדם נוסע 80! 80! מתים להגיע הביתה כבר, אתה שומע? שתהיה אותי.
אתה עייף? לא, אני לא עייף. וזה ממש שנייה נרדם אלי. ביג דיל. נרדם. הגענו לבאר שבע, מה זה פקק? תקשיב טוב. דני, בני ישראל שעברו ובים סוף לא היה פקק. הרבה. זה לא מגיע. הוא ראה את הפקק, מה הוא אומר לי? זה לא יגיע בחיים, אחי. יוסי! רגע, תיעוד. יוסי מעשן. אל תתאר. אין דבר כזה לא מתעד, הנה. זה לא יגיע בחיים, יוסי. זהו, תורדת. עופר לוי יש לו שירים, הצלת הון, שעה. זהו אחי, יש לי מה קיום. שמת את זה? שימו מגול טוב. $2,000. ביג דיל. תביא. תחשוב על זה. אין מה לחשוב אחי. מה קרה? $5 או 5, מה אתה מעדיף? מה קרה? בסדר, יש ימים, יש ימים. מישהו עצבן אותך? לא טוב. סתם? שמור מודה. מה זה יש ימים? את הגוף בן פינה. אדם כבר כמה חודשים לא יישן. עוד פעם? בסדר, יש פעם להשאיר סיגרה, וואו, זה לא כזה... אין פעם ב... אם כבר אתה מעשן, תעשן סיגריה איכותית. מה אתה האיכותי מעשן את בווינסטון הספר? לייט. איכותית. לקי של השוק. לקי של השוק. זה נקרא לקי עמלה. מי שלא מעשן לקי, לא יבוא לו. למה? הייתי מעשן רק את תקופה פעם. הפסיקו לעצב את זה. כשאז... גולן, תקשיב, גולן, כל מה... עכשיו איתך גולן, שהיה פה משהו. תקשיב, אני מכיר את גולן 30 שנה. כל מה שגולן נגע, נלחץ. גולן התחיל לשחק גולן, אני לא, באמת, אני בסדר, בסדר. לא, זה גם אתה לא תאמין בשבולת, לי. אחי. תקשיב, גולן התחיל לשחק אתה יודע איזה גולן, ביקורות קיבלו נלחץ השבולת? על גולן. התחיל לשחק גולות, נלחץ על גולן. אז יצא משקיע, זוכרת, היה צ'רי קולה, רק הוא היחידי בעולם של הורידו את זה. התחיל להשאיר לקי סטרייט, היחידי בארץ. שברולט, אחי, אתה יודע איזה לא ביקורות מערבים קיבלו? לקי סטרייט. זה הכל הגרוזינים בשוק הכרמל. זהו, אין, כל מה שנוגע זה. הלו, הלו, ביצ'ו. יש להם גרוזינים בשוק הכרמל? מי? אני שם אין לי בעיה עם אף אחד. אני, יש לי בעיה לסדר אותו איתם. כן? אנחנו מרמנו, יש שם... אתה בטוח? בטח שאני בטוח. מה זה, אתה רוצה בטוח? בטח בטוח. תבין, אני כל השבוע, משני עד חמישי, אני מספק סחורה של טמפו. איך אתה